פרק י"ח. ויפקוד דוד את העם אשר איתו, וישם עליהם שרי אלפים ושרי מאות. וישלח דוד את העם השלישית ביד יואב, והשלישית ביד אבישי בן צרויה אחי יואב, והשלישית ביד איתי הגיתי. ויאמר המלך אל העם, יצא אצא גם אני עמכם. ויאמר העם, לא תצא, כי אם נוס ננוס לא ישימו אלינו לב, ואם ימותו חציינו לא ישימו אלינו לב, כי עתה חמונו 10,000, ועתה טוב, כי תהיה לנו מעיר לעזור. ויאמר עליהם המלך, אשר ייטב בעיניכם אעשה. ויעמוד המלך אל יד השער, וכל העם יצאו למאות ולאלפים. ויצב המלך את יואב ואת אבישי ואת איתי לאמור, לאט לי לנער לאף שלום, וכל העם שמעו בצוות המלך את כל השרים על דבר אף שלום. ויצא העם השדה לקראת ישראל, ותהי המלחמה ביער אפרים, וינגפו שם עם ישראל לפני עבדי דוד, ותהי שם המגפה גדולה ביום ההוא 20,000. ותהי שם המלחמה נפוצת על פני כל הארץ, וירב היער לאכול בעם מאשר אכלה החרב ביום ההוא. ויקרא אבשלום לפני עבדי דוד, ואבשלום רוכב על הפרד, ויבוא הפרד תחת סובך האלה הגדולה, ויחזק ראשו ואלה, ויותן בין השמיים ובין הארץ, והפרד אשר תחתיו עבר. וירא איש אחד ויגד ליואב ויאמר, הנה ראיתי את אבשלום תלוי באלה. ויאמר יואב לאיש המגיד לו, והנה ראית, ומדוע לא הכיתו שם ארצה, ועלי לתת לך 10 כסף וחגורה אחת? ויאמר האיש אל יואב, ולו אנוכי שוקל על כפיי 1,000 כסף, לא אשלח ידי אל בן המלך, כי באוזנינו ציווה המלך אותך ואת אבישי ואת איתי לאמור, שמרו מי בנער באבשלום. או עשיתי ונפשי שקר, וכל דבר לא ייכחד מן המלך, ואתה תתייצב מנגד. ויאמר יואב, לא כן אוכילה לפניך. וייקח 3 שבטים בכפו, ויתקעם בלב אבשלום, עודנו חי בלב האלה. ויסובו 10 נערים נושאי כלי יואב, ויקו את אבשלום וימיתוהו. ויתקע יואב בשופר, וישוב העם מרדוף אחרי ישראל, כי חסך יואב את העם. ויקחו את אבשלום, וישליכו אותו, ויער אל הפחת הגדול, ויציבו עליו גל אבנים גדול מאוד, וכל ישראל נסו איש לאוהליו. ואבשלום לקח ויצב לו וחייו את מצבת אשר בעמק המלך, כי אמר, אין לי בן, בעבור הזכיר שמי. ויקרא למצבת על שמו, ויקרא לה יד אבשלום עד היום הזה. ואחימעץ בן צדוק אמר, ארוצה נא ואבשרה את המלך, כי שפטו אדוני מיד אויביו. ויאמר לו יואב, לא איש בשורה אתה היום הזה, ובישרת ביום אחר, והיום הזה לא תבשר, כי על כן בן המלך מת. ויאמר יואב לכושי, לך הגד למלך,
אשר ראית, וישתחו חושי ליואב וירוץ. ויוסף עוד אחי מעץ בן צדוק, ויאמר אל יואב, ויהי מה, ארוצה נא גם אני אחרי הכושי. ויאמר יואב, למה זה אתה רץ בני, ולך אין בשורה מוצאת? ויהי מה, ארוץ. ויאמר לו, רוץ. וירוץ אחי מעץ דרך הכיכר, ויעבור את הכושי, ודוד יושב בין שני השערים, וילך הצופה אל גג השער אל החומה, ויישא את עיניו וייר, והנה איש רץ לבדו. ויקרא הצופה ויגד למלך, ויאמר המלך, אם לבדו בשורה בפיו, וילך הלוך וקרב. ויר הצופה איש אחר רץ, ויקרא הצופה אל השוער, ויאמר, הנה איש רץ לבדו, ויאמר המלך, גם זה מבשר. ויאמר הצופה, אני רואה את מרוצת הראשון כמרוצת אחי מעץ בן צדוק. ויאמר המלך, איש טוב זה, ואל בשורה טובה יבוא. ויקרא אחי מעץ ויאמר אל המלך, שלום. וישתחו למלך לאפיו ארצה. ויאמר, ברוך אדוני אלוהיך אשר סיגר את האנשים אשר נשאו את ידם באדוני המלך. ויאמר המלך, שלום לנער לאבשלום. ויאמר אחי מעץ, ראיתי ההמון הגדול לשלוח את עבד המלך יואב ואת עבדיך, ולא ידעתי מה. ויאמר המלך, סוב התייצב כה, ויסוב ויעמוד. והנה הכושי בא. ויאמר הכושי, התבשר אדוני המלך, כי שפוטך אדוני היום מיד כל הקמים עליך. ויאמר המלך אל הכושי, השלום לנער לאבשלום. ויאמר הכושי, יהיוך נער אויבי אדוני המלך, וכל אשר קמו עליך לרעה.